אני מאיה. שלום, אני אחות של מאיה. שלום, אני אח של מאיה. שלום, אני אמא של מאיה. שלום, אני אחות קטנה של מאיה והיא אוהבת אותי יותר מכולם. הכל לא באמת. ברור, היא אוהבת אותי הכי בעולם. די. שלום. נו. אני אבא של מאיה. שלום, אני חבר של מאיה. שלום, אני חברה של חבר של מאיה. שלום, אני חברה של אחות של מאיה. ויש לנו עוד אחות קטנה, אבל איפה היא? בבית. אני השארתי אותה שם. אז הגעתם משפחת דבש. טוב, היי לכולם. אוי, סליחה. היי לכולם. פתחתי ערוץ. בקיצור, אז אני הולכת היום לטיפול שיניים. רגע, לא אמרתי איך קוראים לי, דקה. קוראים לי מיה, סתם, כולם קוראים לי מיה. קוראים לי מאיה, ועכשיו אני אכיר לכם את המשפחה. זאת אחותי, היא כן עדיין ישנה. למרות 2 בצהריים. זאת אחותי הקטנה, וזה אח שלי המעצבן. זאת האחות הכי חמודה בעולם. ואלו ההורים שלי, הם פשוט בעבודה, אז אני הולכת לצלם אותם. אז יאללה, בואו נתארגן ונצא. טוב, אני מניחה אתכם פה. רואים אותי? יופי. אז אני בוחרת בגד. ניקח את זה. לקחתי אתכם שוב. נשים קשת, לקח לה יופי. יודעים. טוב, מכינה לעצמי ארוחת בוקר. נניח פה את המצלמה. אני מסתכל עליכם. לא. טוב, שמתי בעצם סיר על המקיריים, מוסיפה שמן וחותכת דברים. בלו, בצל כי הוא תמיד מצטרף. שוקו כי חייב. קבלו את הארוחה. טוב, מהר נאכל, נשתה ונשים במדיח. בואו. נוסעת. טוב, אני לוקחת כרטיס. אני מקום 6. נחכה. מספר 6. תורי. שלום. שלום. בואי. אני יכולה לצלם? כן. פחד. השיניים שלי. איזה יפות הן. סתם לא. שלום. לפתוח פה. מסתכלים לי על השיניים, כי אני מדברת מעריכה. היי, עשיתי את זה, יש לי גשר. למה? אבל אני יכולה להוריד את זה, נכון? כן. טוב, אני יכולה להוריד את זה, אבל לא עכשיו. טוב, ביי חברים, מקווה שנהנתם.